אתם יודעים, אמרתי לכם פעם, היה אחד, היו מלא רשעים לצערנו בעם ישראל, היו רשעים. אחד מהם קראו לו דן בן אמוץ. מי ששמע עליו, הוא פעם היה בדרן. הוא היה עושה ליצנות מכל דבר שבקדושה. אין משהו בתורה שאולי מסתלבט. הוא היה עושה צחוק מכל התורה. תראו לעצמכם שלפני שהוא מת, הוא ביקש שישרפו את הגופה שלו, הוא ביקש שישרפו את הגופה שלו, ושלא יגידו קדיש, והוא ביקש שישירו לו איזה שיר, עם גיטרה. כמו שטומי לפיד ביקש, שישירו לו My Way, בדרך שלי. אח שלי, יש רק דרך אחת נשמה. בטח בדרך שלך, מה עכשיו אתה בדרך של אדמורים? יש לך דרך מיוחדת. My way, בטח my way, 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 אח שלי. My way, way, way. ועוד איזה way, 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 אתה יודע איזה way הולך להיות לך, way, way. בטח. אז אותו דן בן אמוץ, אני הייתי בבית חולים לבקר חבר בזמנו. חבר בזמנו, הלכתי לבקר אותו, עליו השלום. בדיוק חדר ליד חדר הוא היה, ליד דן בן אמוץ. בר מינן, המחלקה הארורה הזאת, השם יצילנו מהמחלה הארורה הזאת. אני יושב שם, רבותי יהודים, זקן, אני יושב שם, ואתם רואים, באים לבקר אותו, את הדן בן אמוץ הזה, אנשים בגיל 60, קרחת וקוקו, יורד לו סימן שאלה ככה, הוא יש לו שפן כמו קידון של סוזוקי, הוא נראה כמו זה, זה אחד ככה, כל אחד נראה יותר מדרוב מהשני. אלא אתם בן 70, עוד מעט מרחים את העשבים מהשורש, יאללה, תצאו מהקטע של הדאווין, די! לא, הכי מצחיק הם עוברים וכולם מסתכלים עליי. כאילו הם ראו פינת החי. אני המוזר, אתם מבינים? הוא נראה טוב, ואני הדוס. מוזר הייתי לחי ונוכרי לבני עמי. ככה אומר דוד המלך. אני המוזר. אחד עובר ליד מת משוגעים, כל המשוגעים צועקים, שוגע, שוגע, שוגע. אתה חושב לך, אתה חונן לאדם דעת. אולי מדי אנוש בינה. חונן לדעת, תעזור להם, שם יעזור. מה, אני פגע? ממה? אני שמח. דן בן אמוץ מת. אבל לפני שהוא מת, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה מסיבת עיתונאים. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. אתם יודעים מה הוא אמר במסיבת עיתונאים? הוא אמר, חבר'ה, זה הרגשאות האחרונות שלו. הוא אמר, חבר'ה, צחוק, צחוק, אבל אם הדתיים צודקים, אכלנו אותה. מה אתה צריך להגיד את הדברים האלה? תגיד לי. תראו לעצמכם עכשיו, אחד שמע על בודה, ולפני המוות שלו אומר, יהודי, וואלה, אם בודה צודק, מה אתה אומר את זה? מי חושב על זה בכלל? יודעים רשעים שדרכם לגהנם, אלא שחלב מונח להם על כסליהם. כך גמרא במסכת שבת, שנאמר, זה דרכם כסל למו, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. מה זה? זה דרכם כסל למו? זה דרכם! זה דרכם! הם יודעים שדרכם לגהנום. אבל למה הם ממשיכים? כי כסל למו, חלב מונח להם על כסליהם. כאילו הם מטובים, מטום, מטום, מטום. ואחריהם, את האחרית שלהם בפיהם ירצו סלע. הוא אומר לך את זה בפה שלו. הלך לי, אם הדתיים צודקים, אכלנו אותה. ככה הוא אמר. אבל תדעו לכם, יש דין ויש דיין.